שלום, הסרטון הבא יהיה באינטגרל כפול, אנחנו צריך לכתוב את גבולות האינטגרציה. חשב את האינטגרל כפול x חלקי x בריבוע ועוד y בריבוע, dx dy, כאשר x זז בין 1 לשורש 3 ו-y זז בין 0 ל-x. אז בואו נסרטט את y שווה 0, y שווה x, x שווה 1, x שווה שורש 3, זה x שווה 1, זה x שווה שורש 3, זה y שווה x, זה y שווה 0, ובין התחומים שכתבו לי, זה התחום ש... בין הישיבינות שכתבו לי, זה התחום שאנחנו מדברים עליו. עכשיו, אני לא אעשה את האינטגרל dx dy, אני אעשה את האינטגרל dy dx, אני אעשה חצים אנכיים, כן? שה-x שלי הוא חיצוני, כי אני פשוט יודע, אני יכול לעשות את זה גם נראה לפחות בעין dx dy, אבל אני מעדיף dy dx, כי עוד מעט תראו, אני יודע לעשות משהו עם איזה ארקטנגנס, אבל אם הייתי עושה לפי x, אז יש לי פה פונקציה ונגזרתה, אז זה תלוי. יכול להיות שאני יכול להתחיל, אבל אני העדפתי לעשות dy dx, אז... אם אמרתי את זה, גם בגלל שכתוב לי פה את הגבולות אינטגרציה כבר ככה. ה-x בין 1 לשורש 3 זה החיצוני, וה-y בין 0 ל-x. אז אני מעדיף לעשות קודם כל dy, ואז dx. שה-x חיצוני, זאת אומרת שבחוץ יש מספרים, שאנחנו בחצים אנכיים. אבל בהחלט יכול להיות שגם אפשר לעשות זה הפוך. אוקיי, אז אמרתי שאני רוצה לעשות את זה, גם כי יש לי ישר את האינטגרל פה, גם בשני היה לי איזשהו סיכוי, אבל הגבולות אינטגרציה הייתי צריך למצוא אותם מתוך התחום ופחות בא לי. ולמה אני אומר שפה אני יודע לעשות את האינטגרל? כי אני מזכיר לכם שאני עושה לפי y, ה-x זה כמו מספר, אז בעצם זה ימשיך איתי הלאה. כאן, ב-1 חלקי x בריבוע ועוד y בריבוע, x הוא כרגע כמו קבוע. אז האם אני יודע לעשות את האינטגרל של 1 חלקי a בריבוע ועוד y בריבוע? התשובה היא כן. אם אני עושה את האינטגרל הזה, האינטגרל של 1 חלקי x בריבוע ועוד, ועוד a בריבוע dx זה 1 חלקי a ארקטנגנס x חלקי a. עכשיו פה, כשאני עושה לפי y, ה-x הוא תופס את התפקיד של ה-a וה-y תופס את התפקיד של ה-x, ולכן אם אני אציב פה בהתאמה למה שאמרתי, זה מה שנקבל, וצריך להציב את הגבולות אינטגרציה y שווה x ו-y שווה 0. אז בואו נעשה את זה. אם אני מציב y שווה x, אני מקבל ארקטנגנס 1, אם אני מציב y שווה 0, אני מקבל ארקטנגנס 0. אז... כן, x ו-x, שימו לב שהם מצטמצמו לי, כן? אז אוקיי, כן, גבול עליון פחות גבול אינטגרציה תחתון. ארק טנגנס 1, אני מזכיר לכם, זה טנגנס שמה נותן 1, זה פאי חלקי 4. ארק טנגנס 0, זה טנגנס שמה נותן 0, זה 0. ולכן אנחנו מקבלים פה אינטגרל לפי x של פאי חלקי 4, שזה פאי חלקי 4x, שאני מציב בו שורש 3 ו-1, זה פאי חלקי 4 כפול שורש 3 פחות 1 מסוגל. זהו. פה אנחנו מסיימים. המון המון בהצלחה. יאללה.